נוכחית שהיא כמובן שנה מעוברת. כתבנו חזי מחלב על המסע של יהודים קראים לחיפוש האביב, צילום רותם צוברי. שיבולת בשדה קוראה ברוח מאומץ גרעינים קרב. האביב הגיע, אבל בעבור היהודים הקראים הוא נושא משמעות אחרת מהיהדות הרבנית. משמעותו, מצב מסוים של הבשלת השעורה שעל פיה נקבע חודש ניסן לפי הלוח העברי הקדום. קבוצה של קראים מהלכת בשדה השעורה כדי לבדוק האם סוג הדגן החשוב הזה כבר הבשיל. לוחצים עליו, זה פשוט דרך מאוד פשוטה לדעת מה אחוז הלחות שלו. אז אם יוצא מזה, זה משהו כמו 30%. זה בסוף של התולעת, זאת אומרת זה תולעת, כן. זה כמה ימים יהיה אביב, כלומר הוא ממש קרוב. היהודים הקראים אינם מקבלים את פרשנות חז"ל או כל סמכות רבנית אחרת, תורה שבעל פה, תלמוד וגמרא. הם דבקים בדברי המקרא בלבד, ומכאן שמם קראים. זו גם הסיבה שלוח השנה שלהם שונה מהלוח העברי. בכל שנה יוצאים שליחים לשדות בחיפוש אחר השעורה שהבשילה. זו נקבעת על פי מידת הלחות והצבע של השעורה. ככתוב, והפשתה והשעורה נוקתה, כי השעורה אביב והפשתה גבעול. למה אנחנו מחפשים אביב? כי בסופו של דבר שנוכל לקבוע את הפסח בחודש האביב. שנאמר, שמור את חודש האביב ועשית פסח לאדוני אלוהיך. אז מכאן בעצם ישנה מחלוקת מאוד גדולה בין היהדות הרבנית ליהדות הקראית, סביב היום הראשון שממנו מתחילים את הספירה. היהדות הקראית טוענת שממחרת השבת פירושו של דבר שמדובר בשבת בראשית. הקראים מייחסים חשיבות רבה ללוח השנה. הוא אינו קבוע מראש ומבוסס על היום שבו נראה הירח בפעם הראשונה בחודש, וזה נקבע כראש החודש. הבשלת השעורה בארץ ישראל היא הסימן לאביב שבו אמור לחול חודש ניסן, ומכאן גם לעיבור השנים. קריטריון לקביעת ראשי חודשים על פי ההלכה הקראית, בהתאם למה שכתוב במקרא, זה על פי הירח, על פי ראיית הירח. מדי חודש בחודשו יוצאים ביום ה-29, שזה ליל ה-30, ופשוט מאוד עורכים תצפיות ברחבי הארץ, ומרגע שנראה הירח, אנחנו בעצם מכריזים על היום הבא כראש החודש, של אותו חודש כמובן. במשך השנים אני הגעתי למסקנה, רגע, אם זה מה שכתוב בתורה, בעיניי אנחנו צריכים לעשות את זה, לדעתי. ומה שהאורתודוקסים אומרים, הם אומרים שיגיע המשיח ויחדש את הסנהדרין, אז הם יחזרו לעשות לפי הראייה הממשית. ואני אומר לעצמי שיבוא המשיח, אני לא אגיד לו, אני חיכיתי לך לקיים את המצוות עד כמה שיכולתי, אני רוצה להגיד לו שניסיתי לפי מיטב יכולתי. הקראים בישראל הם כיום כ-35,000 בני אדם, ולהם 13 בתי כנסת ב-11 יישובים. השנה חל חג הפסח במועד משותף ליהודים הקראים וליהדות הרבנית, ולפחות הפעם אין חילוקי דעות בין שני הזרמים. בהכנת הכתבה היפה הזאת של זליקוביץ'. הנה